צהריים טובים, כאן צלם ים בשידור היומי, החמישי בפברואר 2008, יום שלישי, שעה 15:00, חוף בר כוכבא. היום חלה עלייה נוספת בטמפרטורות, וגובה פני הים נותר נמוך מאוד, כמעט ושטוח, ומהירות הרוח כ5 קשרים צפון-מזרחית. התחזית לימים הקרובים, החל ממחר, יום רביעי, ירידה קלה בטמפרטורות, וביום חמישי ירידה נוספת וקצת יותר משמעותית, אבל כפי הנראה, הדבר לא יהיה משמעותי בנוגע לגובה פני הים, שישאר נמוך, עם רוחות צפוניות צפון-מזרחיות של כ10 קשרים וקצת יותר, הזרמים של הים יהיו גם הם צפון-מערביים, והגלים עד כ50 סנטימטרים. כל זאת כאמור, עד יום חמישי הקרוב, אנחנו נמשיך ונתעדכן עד אז, להזכירכם כי פורום צלם ים פתוח לכולם, ואתם מוזמנים לבקר בו. לינק לפורום תוכל למצוא מצד ימין בתפריט הראשי. להתראות.